שלום ילדים. היום אני אקריא לכם את הספר יש לי נמר בחדר. מי שכתבה את הספר היא שירה גודמן ואיורים דניאל פלג. אז אתם מוכנים? כן? נתחיל. יש לי נמר בחדר. אמא יצאה לבית קפה עם החברות שלה והשאירה אותי עם אבא. בהתחלה הכנו יחד ארוחת ערב. כשאני ואבא נשארים לבד, אנחנו אוהבים להכין מאכלים שאנחנו ממציאים. הפעם הכנו מרק שוקולד ושקשוקת שאריות קטשופ. יוצא לא רע, אבל אני לא חושב שאמא הייתה מתלהבת. אחר כך שיחקנו דמקה סינית, ואז צפינו קצת יחד בטלוויזיה. בסוף עמדנו על הראש, ועשינו תחרות מי מחזיק מעמד יותר זמן. אני ניצחתי. גם מזה לא נראה לי שאמא הייתה מתלהבת. היא הייתה אומרת שלא עומדים על הראש אחרי ארוחת הערב. כבר הייתי ממש עייף ורציתי ללכת לישון. אבא אמר שהוא הבטיח לאמא שאתרחץ, אבל הייתי עייף מדי. אמרתי לו שאם אמא תשאל, שיגיד לה שעשיתי הצגה שלמה והוא לא רצה לריב איתי. נכנסתי למיטה, התכסיתי טוב טוב בשמיכה, ואבא התחיל להקריא לי סיפור. על סיפורים של אבא אני לא מוותר אף פעם. הוא מעדיף את הספרים שלי על פני הספרים שלו, כי בספרים שלו אין בכלל תמונות. אבל הפעם הייתי כל כך עייף שנרדמתי אחרי העמוד הראשון. אפילו לא הרגשתי את הנשיקה שהוא נתן לי על המצח לפני שיצא מהחדר. אני לא יודע כמה זמן עבר מאז שנרדמתי, אבל פתאום הרגשתי מישהו נוגע לי ביד. פקחתי את העיניים וראיתי את אבא עומד ליד המיטה שלי, הפנים שלו היו לבנות לגמרי. יש לי נמר בחדר, הוא אמר בקול מבוהל. נמר או טיגריס? התעניינתי. אני לא יודע. מה ההבדל? שאל אבא. לנמר יש חברבורות, ולטיגריס יש פסים. הסברתי בסבלנות. אני לא זוכר. לא שמתי לב, ענה אבא בקול רועד. מה זה בכלל משנה? זה משנה מאוד, השבתי. רוצה שנלך לבדוק? לא, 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 נבהל אבא. זה מסוכן, הוא עלול לטרוף אותנו. לא הייתה ברירה, הייתי חייב להפסיק את המשחק הזה. אחרת לא ישן כל הלילה. די אבא, תפסיק עם השטויות, אמרתי לו. אני עייף, ואם אמא תחזור ותראה שאני עדיין לא ישן, היא תכעס עלינו. ראיתי שאבא לא מתבדח, הוא היה רציני לגמרי. זה לא משחק. אבא כמעט בכה. יש לי נמר בחדר, נמר אמיתי לגמרי, גדול נורא, אני לא יודע מה לעשות. התיישבתי במיטה, עכשיו הייתי ערני לחלוטין. בטח חלמת חלום רע ניסיתי. לא, זה לא חלום, זה נמר אמיתי. התעקש אבא. אתה יכול ללכת לבדוק בעצמך אם אתה רוצה. אני לא חוזר לשם. לא ידעתי מה לעשות, אבל כל כך רציתי להמשיך לישון. אתה יודע מה? תחכה לאמא בסלון. היא עוד מעט תחזור, הצעתי. אבל אבא לא השתכנע. אני פוחד, הוא אמר. מה אני אעשה? יבוא לסלון. הוא לא יבוא, הוא בטח מפחד ממך יותר ממה שאתה מפחד ממנו. אתה לא יכול להיות בטוח, ענה אבא. אולי הוא נמר אמיץ? נמרים שבאים להפחיד אנשים בלילה הם סתם נמרים פחדניים. נכון? אבא לא זז. אני לא הולך לשום מקום, הוא אמר. אז מה אתה מציע? שאלתי. התחלתי לאבד קצת את הסבלנות, אבל לא היה לי נעים, אחרי שהוא היה כזה נחמד כל הערב, ואפילו ויתר לי על המקלחת. בשבילו הוויתור הזה יכול להיות מסוכן, אפילו יותר מהנמר, אם אתה גלה. אולי אני אשאר איתך פה, איתך, הציע אבא. איפה? שאלתי. תעשו לי קצת מקום במיטה, לידך. אני מבטיח לו לנחור. אם אוותר הפעם,
הוא ירצה לעשות את זה כל לילה. זה יהפוך להרגל, ואז יהיה הרבה יותר קשה להפסיק את זה. חוץ מזה, ידעתי שלמרות כל ההבטחות שלו, הוא ינחר כי הוא תמיד נוחר. אמא מתלוננת על זה כל הזמן. רק הפעם מתחנן אבא, וכשאמא תחזור היא כבר תעיר אותי ותיקח אותי בחזרה לחדר שלנו. לא הייתה לי ברירה. אבא היה כל כך מסכן ואני הייתי כל כך עייף. טוב, תיכנס, אמרתי בזעם. אבא לא נעלב מההזמנה הלא מזמינה שלי וקפץ למיטה בזריזות. הוא משך את השמיכה לצד שלו, התקרבל לידי, ותוך 2 שניות הנחירות שלו שרקו לי באוזניים. באמת. כשאמא חזרה, היא מצאה אותנו ישנים לנו בנחת. ככה היא סיפרה לנו למחרת, בארוחת הבוקר. היא בכלל לא חשבה להעיר את אבא, כי נראינו לה כל כך מאושרים. מה פתאום ישנתם יחד במיטה? שאלה אמא. התחלנו לקרוא סיפור, ענה לה אבא בחיוך מבויש, וכנראה ששנינו נרדמנו. כנראה, חייכה אמא, ונתנה לו נשיקה על האף. ולא התגעגעת אליי? שאל אבא בחיוך שובב. לא במיוחד, השיבה אמא. אתה לא תאמין, אבל כל הלילה ישב ליד המיטה שלנו נמר. הוא היה כזה מתוק. הוא סיפר לי שהוא חלם חלום רע, הוא פחד להישאר לבד, אז הוא חיפש משפחה נחמדה להיות אצלה. אבל פה אף אחד לא התעניין בו. מזל שלא חזרתי מאוחר מדי, אחרת הוא היה מת פה משעמום. זה היה נמר או טיגריס? שאל אבא. אני לא יודעת, אמרה אמא. מה ההבדל? לנמר יש חברבורות ולטיגריס יש פסים, הסביר אבא בסבלנות. אוי באמת, לא שמתי לב, אמרה אמא. אם הוא יבוא שוב, נברר את זה. זה היה הסיפור, יש לי נמר בחדר. נהנתם? לילה טוב.